שלום יוטיוב, היום אני אלמד אתכם לחלוק GTA סן אנדרס ובואו נתחיל. קודם כל אתם צריכים להיכנס לקישור שאני אביא לכם בדיסקריפשן להוריד את התיקייה של המשחק GTA סן אנדרס. זה יוריד לכם אותו פה ואני אמשיך איתכם מתי שזה יסיים להוריד. אוקיי, אחרי שיסיים להוריד תשימו את זה בשולחן העבודה שתיכנסו לזה, תסמנו הכל, או שפשוט רק תיקחו את זה, תכנסו לזה, תסמנו הכל, אקסטרקטו, שולחן העבודה, או שאתם רוצים לשמור את המשחק. וזה יכול לקחת זמן, אז אני אמשיך איתכם מתי שזה יסתיים. אוקיי, עכשיו יש לכם את התיקייה הזאת, שיש בה בעצם את כל המשחק. אז אתם יכולים לשים אותה איפה שאתם רוצים בעצם, זה לא משנה. אני ספציפית שמתי אותה בתיקיית משחקים שיש לי על המחשב. הנה היא. וזהו, אני יכול למחוק את זאת כי עשיתי אקסטרקט. תכנסים לפה. אתם עושים, יש לכם GTA סן אנדרס. אתם עושים קיצור דרך, קוראים את זה שולחן העבודה. וזהו, אתם יכולים לשחק, אתם יכולים לשנות לזה את השם. לי יש כבר את זה, אבל אני אשנה את זה. זה רק שתראו שזה עובד. שם GTA סן אנדרס. הנה. אוקיי. אני אזכור את האינטרנט. זה עושה, לא יודע. יש לי טיפה להגיד. אוקיי. עכשיו אתם תוכלו לראות שזה עובד לי. שאני יכול לשחק בזה. אוקיי, תראו. כמו שאתם רואים, המשחק עובד פשוט זה התיקייה של המשחק, אז אתה יכול פשוט לפתוח ממנה את הלאנצ'ר. אז כל ממש נחמד. אוקיי, סטארט גיים. אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, סטארט גיים, לואוד גיים, סטארט גיים, ניו גיים, כל אותו דבר. סתם, זה לא אותו דבר. ניו גיים זה כאילו ליצור משחק חדש וזה כאילו שמירה חדשה, אבל יש את השמירה שלי. אז אוקיי. זה משחק. אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, לשחק. אני הורדתי גם מוד של פרסט פרסון שיהיה יותר מגניב. אם אתם רוצים תרשמו בקומנט ואני אשים מדריך על איך להוריד את הפרסט פרסון. זה די קול. כן, אני אחזיר את זה כי יש לנו על פרסט פרסון. בואו פשוט נשחק במשחק. אוקיי. אני אחרי זה בהמשך של הסרטון, בהמשך של הערוץ אני אעלה יותר מהכל, אני אעלה ל-GTI או אפילו V, אולי Five Nights at Freddy's, כל מיני משחקים מגניבים. אם אתם צריכים מדריך לאיזשהו משחק, פשוט תרשמו בקומנטס. בגדול זהו, ראיתם שזה עובד. המשחק עצמו עובד. אני הורדתי גם כמה מודים נחמדים כמו זה, שאני יכול לקבל עוד רובים. וזהו.